שלום וברוכים הבאים ליהודי ודמוקרטי, הפודקאסט היחיד שבו המילה הידברות, מטרתה חידוד עמדות, ולאו דווקא הגעה למכנה משותף, והוכחנו שאנחנו יכולים שלא להגיע למכנה משותף בפרקים האחרונים. מה קורה עם פסח שניאור, מה שלומך? מוכן לקראת החג? אתה שומר? תכונן. מה? אתה שומר על החג? אני שומר. משתדל. אוקיי, אז קודם כל זה חג מאוד קשה לשמור. זאת אומרת, זה חג ש... יש הרבה הרבה הלכות, הרבה הרבה דינים כדי לשמור אותו כראוי, אבל okay. כולנו עושים את ההשתדלות שלנו. בטח, בטח. אז מה, איך אתה עושה? אתה מוכן לחג? אני מוכן, כן. מצות יש לך כבר בבית? אין לי מצות, לא אוכל מצות. וואלה. אוכל לא בריא. נדבר אגב על ענייני בריאות ואוכל במגזר החרדי, והמס על המשקאות הממותקים, נדבר על זה בהמשך. אבל קודם כל המחאה יורדת, החוקים בהקפאה. איך אתה מרגיש? סך הכל ניצחתם. סך הכל הקפאנו. אני חושב שיש כאן ניצחון מסוים שלכם. השעיה זה, לא, זה עוד לא ניצחון, ולא נראה לי שיש מישהו שינצח בסופו של דבר. כן, אבל זה שמעתי פעם משפט, כשאח נגד אח, המנצח תמיד מפסיד. אבל לגופו של עניין, לגבי האירוע הזה, למה אני חושב שניצחתם? בגלל ש... שוב, הייתה כאן מחאה, מחאה גדולה מאוד, התקוממות, גייסתם... שלפתם את כל הנשק שלכם, אם זה סרבנים בחיל האוויר, ואם זה האנרכיה ברחובות, ההפגנות הסערות, ובסופו של דבר, וגם המשק כמובן שהושבת, בסוף החקיקה שהממשלה שנבחרה כדין וזכתה לרוב מובהק, הוקפאה. ואני לא חושב שהיו הרבה מקרים כאלה בשנים האחרונות או בכלל. אין ספק שזו הצלחה של המחאה, ואין ספק שכשהעם לא רוצה את הדבר הזה, ולא רוצה את החוקים הדיקטטוריים האלה, אז כנראה שהוא גם לא יקבל אותו. אני לא חושב שזה עם, אבל אני חושב שיש כאן אליטה מסוימת, יש חלק מסוים בעם, שהקול שלו שווה קצת יותר מכל אחד. זאת אומרת, אדם אחד שמצביע שם, הקול שלו הוא לפחות כמו 10 קולות, אז כן, יש לו כוח משמעותי, והוא כיום מסוגל ומצליח להשביט את המדינה, ולקבוע לממשלה מה היא תעשה ומה היא לא תעשה. אתה עצוב? אני לא עצוב, אבל אני אופטימי, כי בסוף האליטה הזאת, זו אליטה שהולכת ודועכת. ראיתי תמונה, סרטון מאוד יפה, שמראה את ההפגנות נגד הרפורמה במערכת המשפט, ומול זה את ההפגנת התמיכה. אחד הפערים הכי משמעותיים שאתה רואה, בהפגנות נגד הרפורמה, יש בעיקר קהל מבוגר. אפילו קהל זקן. על מה אתה מדבר? היו צעירים שמילאו את איילון, והם אלה שבערב ההוא, הערב הדרמטי, ערב גלנט הזה, הם אלו ששינו את התמונה. אבל ההפגנות בקפלן, ההפגנות הגדולות, המשמעותיות, שהיו במוצאי השבת, כמעט כל מוצאי שבת, ראינו שם בעיקר קהל מבוגר. אוקיי. ובהפגנות בעד הרפורמה, וזה רק סימבולי כמובן, זה רק סמלי, ראינו בעיקר דור צעיר יותר. מה שאני בא לומר זה שאולי עכשיו אנחנו במצב שעוד יש כאן חלק מסוים בעם שיש לו כוח אדיר ביד, אבל אין לו כמובן רוב בקלפי, עובדה שהוא מפסיד בבחירות, וגם עכשיו הוא מפסיד בבחירות, אבל הדור הבא, ומשנה לשנה, אנחנו מתקרבים לזה של ה... שרוב העם, בצורה מאוד מובהקת משמעותית, הוא קהל יותר אמוני, והוא קהל שיותר מחובר לדת ולמסורת. כן, אוקיי. טוב, בוא נעבור לחוק החמץ שעבר עכשיו בכנסת. בעצם אחד החוקים יכול להיות הכי מיותרים שנחקקו אי פעם בכנסת. אפילו גפני אמר שזה חוק מיותר. אפילו גפני אמר שזה, והוא קידם את החוק הזה. אני חייב להגיד לך שהחוק הזה, מעבר לזה שזה חוק חמץ, והוא לא באמת משנה שום דבר, הוא... צעד של חרדים ללכת בדיוק למקומות הלא נכונים. זאת אומרת, בדיוק למקום שבו הם אולי מרוויחים טקטית עכשיו בעברת החוק, אבל אסטרטגית אתם טועים. ואתם עושים נזק לעניין, זאת אומרת, לפסח, לחמץ, ואתם עושים נזק לעצמכם. הרעיון הוא שבכניסה לבתי חולים יוכלו לחטט בתיקים של אנשים כדי לחפש שם חמץ, זה רעיון כל כך פולשני, כל כך לא ליברלי, כל כך, אתה יודע, לא קשור לחיים המערביים, הנורמליים שאנחנו רוצים לחיות, שאני לא מבין מה היה דחוף לכם לעשות את זה. מה היה דחוף לחוקק את החוק המיותר הזה? אז אני אומר לך שלושה דברים. דבר ראשון, בניגוד למה שאמרת, לפי החוק, לא יוכלו לחטט בתיקים. הדבר היחיד שהחוק הזה קובע, זה שבית חולים
שהוא רוצה לכבד, רוצה לאפשר לקהל דתי וחרדי להיות שם ושלא יהיה בו חמץ, בית החולים יוכל לתלות מודעה בכניסה. אנחנו מבקשים מהקהל שמגיע, מהמטופלים או מהמבקרים, לא להכניס חמץ לתחומי בית החולים. העניין שזה לפתור בעיה שלא הייתה. אז זהו, שהבעיה הייתה. לא הייתה. מדוע הבעיה הזאת הייתה? מה שקרה זה שבגץ, הוא זה שקבע שאסור לעשות את השלט הזה. אסור בשום אופן לא לעשות כזה שלט. אסור להעיר או לבקש כל עניין שנוגע לחמץ. וזה אילץ את חבר הכנסת משה גפני להעביר את החוק הזה. עכשיו, הדבר השני שאני רציתי לומר, שאני כן מסתייג באיזשהו מקום מהחוק הזה, לא בגלל שהוא לא נכון, כי החוק הזה הוא נכון. לא צריך לחוקק, לא צריך לחוקק את הדבר הזה. אבל ברגע שבגץ החליט לכפות ולהודיע ולאסור, אז גפני עושה דווקא. לא דווקא, הוא היה צריך לאפשר, לתת האפשרות לבית חולים שמחליט, שאם אני בית חולים שמשרת בעיקר קהל דתי וחרדי שלא רוצה שיחמץ בבית החולים, מותר לי לתלות מודעה שאני מבקש שלא יכניסו את זה. רב בית החולים איכילוב, שנייה, אומר, אני קורא ממה שהוא אמר היום, חוק החמץ מיותר גורם לכיתוב. הוא אמר, אני כמעט לא זוכר תלונות של דתיים לאורך השנים על חמץ, אבל בשבוע האחרון קיבלתי הרבה פניות. זאת אומרת, לא, אני רק רוצה להגיד לך שלדעתי, מה שהחוק הזה יגרום, זה בעצם, לדעתי, מה שיהיה השנה מבחינת חמץ, יהיה הרבה יותר חמץ ברחובות ממה שהיה בשנים קודמות, כי על כל דווקא, יש דווקא נכון, מהצד השני. ולכן באתי לומר, ואמרתי לך, שאני מסתייג מהחוק הזה, בהיבט הזה שזה נתפס אצל אנשים מסוימים, לצערי הרב, זה נתפס כחוק שהוא קופה, שהוא דורסני, בשעה שזה לא המצב, אבל בגלל שזה נתפס כך, נכון. לכן אני חושב שאולי היה אפשר לעשות את זה בצורה אחרת, בגישה אחרת. פשוט לא בחוק, אבל, הרי ביום אבל, כיפור אבל אין במהות, חוק. אבל במהות, נכון, מסכים איתך לחלוטין. במהות, ברגע שבגץ, בדורסנות שלו, בצורה שהיא לא ברורה לחלוטין, שאני לא מקבל אותה לחלוטין, או מורה לבתי החולים שאסור להם לתלות שלט שמבקשים לכבד את הקהל שהוא שומר תורה ומצוות ולא אוכל חמץ בפסח, לא להכניס חמץ לתחומי בית החולים, והוא קובע שאסור לעשות את זה, אז הייתה צריכה לבוא תשובת משקל. האם בדרך הזאת, האם בגישה הזאת, האם זה לא נתבס אצל אנשים כקופה? והאם האנשים האלה, הרי נתניהו, עכשיו היה הצילום שלו בבית מלון כשהוא היה בלונדון, שהוא יושב במסעדה לא כשרה, בשבת, כשהשולחנות ליד, אני אגלה לך סוד. אוכלים שרימפסים ושרצים. בנימין נתניהו לא אדם דתי. אני לא יודע אם ידעת מזה. לא, בוודאי. ואני גם נגד להיכנס לצלחות של אנשים אחרים. אבל עכשיו אתה נכנס. לא, אני נכנס כדי להראות לך את הצביעות של האנשים שאתם נורא נורא מאמינים בהם. הרי מצד אחד, אנחנו מאמינים בנתניהו? ממש לא. מה זאת אומרת? זה יהדות התורה וש"ס, הם הולכים נתניהו באופן קבוע. יש ברית אסטרטגית בין המפלגות שכרגע שמייצגות את הדת, את האמונה, את היהדות. נתניהו, אם תרצה או לא תרצה, הוא מייצג היום את המסורת, את בצביעות, האמונה. בצביעות, זה מה שאני רוצה להגיד לך, זה בדיוק העניין הצבוע. יכול להיות שבפן האישי הוא לא אדם דתי, אבל מה שמעניין אותי... הוא משתמש בכם כמו שאתם משתמשים הוא בו. הוא לא משתמש בנו, הוא ממש לא משתמש בנו. הוא מייצג אנשים שמאמינים בתורת ישראל בשעה שאתם בזים לתורת ישראל. לא בזים. לא אתם, חלקכם. לא, אתם בזים לתורת ישראל. ממש לא. אוקיי, אני לא מדבר עליך. אין מלבוז. לצערנו, חלק גדול היום מהקהל שאותו שאתה מדבר בשמו, או שאתה מחובר אליו, התורה זרה לו. הוא לא מכיר איך אהרון ברק, גדולה. לא מכיר זה לא אומר שבז. אהרון ברק אמר, אני לא יודע מאוד מאוד את ההלכה. הוא אמר שמצטער על זה אגב. נכון. אבל הוא אמר, הוא לא יודע מאוד, הוא אמר שהוא לא יודע בכלל. בסדר, אבל זה לא בז. לא, אז הוא במקרה הזה לא בז. אבל יש הרבה, לצערי, יש הרבה שבזים, יש הרבה שמזלזלים, יש תוכניות שלמות של סאטירה או ספרים או אנשים, שכל ההגות שלהם וכל המסר שלהם, שהם בזים לתורה ומספרים לך עד כמה זה מיושן ופרימיטיבי. ובנימין נתניהו כרגע, אני לא יודע מה הוא באופן אישי חושב, מה הוא מאמין, אבל הוא מייצג את הקהל הזה, הוא מייצג את התפיסה הזאת. ובעניין הזה, אנחנו לא מאמינים בו, אנחנו הולכים איתו לברית אסטרטגית, והוא עושה את עבודתו בעניין הזה נאמנה. שגורמת נזק גם לכם, גם לדת, ובמקרה הזה גם לפסח בעיניי. אני לא רואה את זה כך, אבל בסדר. אתמול סמוטריץ' גם כן נכנע לחרדים, חרדים גפני, אני חושב גם הוא היה בראש החץ של המס, על משקעות ממותקים, הוא אמר לבטל את המס הזה, סמוטריץ' אמר אולי בכל זאת וזה, אמר ממש לא לבטל לחלוטין את המס, המס שחוקק הוסיף שקל למשקעות הממותקים, ובכך גרם להפחתה של צריכה של משקעות ממותקים. מה יש לכם החרדים
עם מזון לא בריא, עם רצון לסוכר, מה עובר עליכם? זאת אומרת, כאילו, חוץ מזה שאתם מעודדים בורות, אתם גם מעודדים סוכרת והשמנה. למה? אז קודם כל, אנחנו לא מעודדים בורות. אני חושב שמי שמעודד בורות, זה מערכת החינוך הישראלית. חוסר לימודי ליבה, זה... בסדר, לך יש חוסר בלימודי תורה. לא, אני לומד תורה. לא, לא ברמה שחרדים לומדים, ואני לא מדבר עליך. היום בבתי הספר... לא יודעים תורה, לא יודעים תנ"ך, לא יודעים מאיפה אנחנו באנו. הרבה יותר מכירים דברים אוניברסליים וכלליים וסרטים ודברים אחרים, פחות תורה. זה א' בעניין הזה. דבר שני, אמרת שזה הפחית את הצריכה. אז תן לי לחדש לך הנתונים שהתפרסמו. דיווח מדמרקר, שפורסם התאחדות התעשיינים, דורשת ממשלה לבטל את המס על השתייה הממותקת. בהתאחדות מסבירים שהמס, לא רק שהוא לא הוכיח את עצמו, והציבור לא הפחית את צריכת המשקאות הממותקים, אלא גם ששיעור המס בישראל הוא גם גבוה בהשוואה בינלאומית. והם מוסיפים בדיווח הזה בדמרקר ש... הירידה הדרמטית, דיווחו אז על ירידה דרמטית לפני כמה חודשים, 30%, התברר בסוף שמדובר על 4% בלבד, ובשיעור זהה לירידה הזאת ראו גם ירידה בצריכת המים המוגזים, סודה, שזה כמובן לא ממותק, וזה לא ממוסה. מה אתה רוצה, לאן זה חותר? מה שאני בא לומר, שאתה אמרת שזה הוביל לירידה בצריכה, זה לא הוביל לירידה בצריכה. אבל כשיש מס על הסיגריות, שנייה, כשיש מס על הסיגריות וסיגריות עולות יותר ויותר, צורכים פחות סיגריות. גם על המשקאות הממותקים, זה לוקח זמן ויצריכו פחות ופחות משקאות ממותקים. למה אתה נגד זה? זאת אומרת, מה, אני באמת לא מצליח להבין את הרצון שלכם בסוכר, אפשר לחשוב. שתי סיבות יש לכך. קודם כל, זה שהפכו את זה לאיזה משהו חרדי, זה לא ממש כך, אבל החרדים הנפגעים העיקריים. עכשיו, ההתנגדות הראשונית שלי באופן אישי, כשאיבט ליברמן, אביגדור ליברמן, שרוצה לזרוק אותנו במריצות למזבלה, והוא שונא אותנו שנאה יוקדת, שונא את החרדים בצורה זוועתית, אני חושב שאתה יכול להסכים איתי בעניין הזה. כשאדם כזה מגיע והוא מחליט לעשות איתנו חסד, לדאוג לנו, אני קצת מפקפק בזה. אגב, באותה מידה... רגע, רגע, שנייה. אני שותה סוכר כדי להתנקם בליברמן. ממש לא, אני מדבר איתך עכשיו על המס, אל תיקח את זה למקום דמוגוגי, בואו נדבר על המס הזה ספציפית. אגב, באותה מידה, אם איתמר בן גביר היה מגיע ומספר לי שהוא רוצה עכשיו לדאוג לבריאותם של תושבי אום אל-פחם, גם הייתי מפקפק בזה. שוב, ויקטור ליברמן זה אדם ששונא אותנו, לא אוהב את החרדים. הוא לא קשור בכלל לבקבוק של... אני מדבר איתך רגע על המס, עוד לא דיברנו על... אז אני רוצה לדבר לעניין, אתם נניח שותים משקאות ממותקים. הדבר השני הוא, הנפגעים העיקריים של הדבר הזה, זה משפחות חרדיות שצורכות שתייה מתוקה. אז זה מה שאני שואל, למה? אתם צורכים, נניח אתה במשפחה, למה? למה אנחנו צורכים? ככה, כי זו הבחירה שלנו. עכשיו, האם אנחנו צריכים לצרוך את זה בצורה מבוקרת, בצורה לא קיצונית, בצורה שלא פוגעת בבריאות, חד משמעית כן. אבל אני לא חושב שהדרך היא במס. אני חושב שהדרך לעשות את זה זה בהרבה הסברה. אני חושב שהדרך לעשות את זה זה בתחליפים. יש הרבה הרבה אפשרויות לפני שמגיעים למס הדרקוני שלא מוכיח את עצמו. למה? זה מוכיח את עצמו באלכוהול, וזה מוכיח את עצמו בסיגריות, וזה יוכיח את עצמו גם במשקאות. אי אפשר להשוות בין סיגריות. למה לא? כי זה לא אותו דבר. סוכרת וסוגי סרטנים, זה מחלות שאנחנו רוצים להימנע מהן. אבל הצריכה של זה, אתה יכול לצרוך את זה במינון יותר נמוך. וישראל, אני חייב להגיד לך שישראל נמצאת במקום, אחד המקומות הראשונים בסוכרת. החרדי יכול לסבול מסוכרת פי 1.5 בגלל הצריכה המוגברת של משקאות ממותקים. מה שניסו לעשות זה בסך הכל להיטיב עמכם. פשוט מי שניסה להיטיב עמכם זה מישהו שאתם לא אוהבים אותו, ואתם עושים לו דווקא, אתם אומרים, אוקיי, בגלל שזה הוא, אנחנו עוד יותר נצרוך משקאות ממותקים. אז קודם כל, תודה רבה. לא משנה, תורידו את המס. אנחנו רוצים להתנפל על הסוכר. אין בזה שום היגיון. אוקיי. תודה רבה על הדאגה הכנה. כן, באמת דאגה. תודה רבה שאתם דואגים לי. אני מאוד שמח לשמוע שויקטור ליברמן, שרוצה לזרוק אותנו במריצות למזבלה, הוא רוצה שנגיע בלי חלילה עם סוכרת למזבלה שלו, וכמוהו כל האחרים שלא חשודים באהבת יתר לחרדים. זה נתפס. זה גם אינטרס. אנחנו רוצים חברה בריאה, חברה חולה בסופו של דבר, אתה יודע. כן, אבל בעיניכם אנחנו כבר בכל מקרה חולים וחשוכים ובורים, אז בוא, זה לא מה שיעשה את ההבדל. לא, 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 ממש לא. אני חושב ששוב, צריך להילחם בצריכת הסוכרת, בשתייה הממותקת. אוקיי. צריך לעשות את המלחמה הזאת בשום שכל, לא בדרך כזאת, לא בצורה חד משמעית, לא בבת אחת. המס של שקל הליטר, זה לא כזה חד משמעי. לא, לא, זה משמעותי למשפחה חרדית. לא מדבר על המשפחות שגרות בצהלה, ישראל הראשונה, הפריבילגים, הסוואים. בשבילם זה לא משפיע, זה לא משנה, הם יכולים לקנות שתי עמותי כמה שהם רוצים. אבל יש משפחות שיש להם 10, 15, 20 ילדים,
ולהם כל שקל כזה הוא משמעותי. ולכן שיהיה שתו מים. ועכשיו אותן משפחות, לאו דווקא שהם שותים כל בוקר וכל לילה, כל בכמויות, אבל הם רוצים לצרוך קצת, לצורך העניין יש את התרכיזים האלה, ששותים נורא קצת... נורא והיום. אוקיי, בעיניי זה תלוי במינון, יש מינון שהוא נורא והיום ויש מינון שהוא לא נורא והיום, לכל דבר יש לו, זה עניין של מינון, ואני לא חושב שזה צריך לעלות להם כל כך יקר. אוקיי, נעבור לעניין הבא. כן. שבוע שעבר דיברנו על ההפגנה החילונית של חילונים שבאו לבני ברק כדי להפגין. נכון. היית נגד. אמרת, מה אתם באים לבני ברק? מה אתם רוצים מבני ברק? למה אתם באים אל האזרחים? למה אתם לא מפגינים? ודווקא הייתה הפגנה נחמדה מאוד. אני רוצה לומר לך שהיה לי באמת חרדה גדולה. זה לא סוד פה, התנגדתי לזה בצורה חד משמעית, ואחרי ההפגנה שיניתי לגמרי את התפיסה שלי, אני חושב שצריך לעשות את זה כל שבוע. הנה, משבוע לשבוע אנחנו מצליחים לשכנע אותך. לא, אני לא חושב שאתה הצלחת לשכנע אותי, אבל אני חששתי שתהיה שם מלחמה, והתושבים החרדים, תושבי עיר בני ברק, למרות שבאו אליהם בצורה מתסיסה, בצורה מתריסה, באו עם דגלים מתריסים שלא מקובלים לחלוטין בעיר בני ברק. דגלי ישראל. לא, לא רק דגלי ישראל, היו דגלים נוספים. והיו שם שלטים באמת אנטישמיים ברמה הכי קיצונית שיש. איזה? היו שלטים, אני אראה לך את זה אחרי זה בהמשך. אני לא מכיר שום שלט אנטישמי. אני ראיתי חזיזים וזיקוקים שנשלחו מהבתים של החרדים, אבל לא ראיתי שלטים אנטישמיים. הם יהודים, אנטישמיים. יש אוטו אנטישמי, אתה יכול להיות יהודי ולהיות אנטישמי. בכל אופן, מה שאני אגב לך איזשהו שלט, תביא אותו. כן, כן. איזה? אני לא זוכר את הנוסח שלו עכשיו, אני אשלוף לך את זה בהמשך. בכל מקרה, ראיתי שם גם שלטים וגם אמירות מתסיסות, וגם שלט מצחיק ומגוחך שלא הבנתי אותו עד עכשיו, ואף אחד לא הבין אותו, הרב שח מתבייש בכם, לא מבין את העניין הזה. אבל בכל מקרה, למרות זאת, מגיעים התושבים החרדים של עיר בני ברק, יוצאים בהמוניהם לקבל את המפגינים, המטריסים, שבאו להתגרות, שבאו לחולל פרובוקציה, לא, באו לחולל פרובוקציה בבני ברק, באו לעורר מלחמה, לעורר מדנים, הם מקבלים אותם בחיוך, במאור פנים, חילקו להם פרחים, הביאו להם סטירי צ'ולנט, כוסות שתייה, עוגות, מאפים, באמת התרגשתי, ולא רק אני, המדינה כולה התרגשה, נכון, וראתה את ההבדל, כי אני, תרשה לי לפקפק בכך, שאם חרדים היו מגיעים, לצורך העניין, ביום הזיכרון, בשעת הצפירה, והולכים בתל אביב. נו, בוודאי, בשעת הצפירה לא הולכים בתל אביב. אני חושב שזה יפה. זאת התרסה, מה שאתה מציג עכשיו. לא, אז בעיניי, בדיוק כמו שזה בעיניך התרסה, מה שקרה, לא בעיניי, בעיני כל תושבי בני ברק, מה שקרה שבוע שעבר, הייתה התרסה לא פחות, אם לא יותר גרוע. אבל הם לא ראו את זה כהתרסה, אתה אומר, בוודאי שכן, כולם, לא, קיבלו אותם יפה, למרות שהם הגיעו להתריס. וזה מה שהיה יפה, הגיעו להתריס, הגיעו להציס, באו לחולל פרובוקציה. לא רק זה, הם באו עם כסדות. למה הם באו עם כסדות? מה הם חשבו? אני לא יודע מי בא עם כסדות. כולם, כל המפגינים, כל המפגינים באו עם כסדות. שקטה לחלוטין, הייתה הפגנה נהדרת. לא, הייתה שקטה לחלוטין, לא בגלל המפגינים, שניסו ורצו לראות דם. התושבים החרדים הגיעו למקום, עשו הכל כדי שמה שהם ירצו, הם לא ישיגו. הם הביאו להם, חילקו להם פרחים, קיבלו אותם במאור פנים, חייכו אליהם, חיבקו אותם. היו שם גם מעגלי שיח ממש מדהימים. אנשים שהיו שם, באמת, השיחות שם היו יפהפיות, ואני חושב שכל הכבוד לתושבי בני ברק, שלא התפתו ללכת, ולא התפתו למזימה הזאת שרצו לעשות להם בעיות. אז בסדר גמור, אז תבואו אתם לתל אביב, אנחנו נבוא לבני ברק, אני חושב שזה רק טוב יוצא מהמפגשים האלה. קודם כל זו אופציה, זו אפשרות נהדרת. אני מאוד מקווה שתושבי תל אביב ידעו לקבל אותנו לפחות כמו שאנחנו קיבלנו אתכם בבני ברק. בסדר גמור, אני בעד. רק תגוונו, לא רק צ'ונט, תפתחו עוד כמה דוכנים. אני מאמין שיהיו. כן. אגב, אני, בהקשר הזה אני רוצה לצטט אולי כמה מילים של מונולוג, של אדם שאתה מכיר אותו, קוראים לו שי גולדן. הוא כתב את זה לפני ההפגנה, אבל הוא כתב כמה מילים נכונות, אולי אחרי ההפגנה הוא כותב את זה אחרת, הוא כותב כך, אני מבין ויודע שכל מחאה צריכה אויב, צריכה דמון, מישהו לשים את הפרצוף שלו על הפוסטר, אבל כשאתם מפגינים נגד חרדים, אתם לא מחפשים פנים, דמות, נער, פוסטר. עבורכם החרדים הם ישות אחת, דמון, נהדר פנים ושם ורגשות וסיפור ואישיות וזהות, הם אפילו לא קבוצת אנשים, קבוצה אנושית. הם חרדים, הם גוש אחד, ערימה אחת שאפשר להרום במריצה ענקית של הליברמן ולהשליך למזבלה את כל החרדים, ללא הבדל מין, צבע, גיל, השקפת עולם, סיפור חיים. החרדים, האישות הקולקטיבית שאין צורך לפרוט לבני אדם ומשפחות, אפילו לא לקהילות ולקבוצות שונות, החרדים כולם. הוא ממשיך ואומר, הבעיה שלכם ובטח של המדינה הזאת אינה החרדים. לא, הבעיה במדינה היום היא השטחיות הקיצונית ממש של השיח. האויב הישראלי שלא חושב כמותכם,
נראה כמותכם וחי תחת מערך האמונות והכללים שלכם. הוא אומר, אני חילוני חרד, לא מפני החרדים, כי מפני החילוניות הריקה שהשתלטה על ישראל, מפני הטיוב והניקור והבוז והמסתמה כלפי כל מה שמריח קצת יהדות, קצת אמוניות, קצת רוחניות, קצת לימוד תורה, קצת ישראליות שהיא קצת אחרת מזאת שאתם נלחמים עבורה, מזה אני חרד, חרד מאוד. זה מונולוג ארוך, אני מציע לך לקרוא את כולו. קודם כל קראתי את מה ששי גולדן כותב. הוא כותב נהדר, אבל שום דבר מזה, אני לא מסכים שום דבר מזה. אני לא חושב, כמו שאמרתי לך, אני לא חושב שיש כאן לא התרסה ולא שום דבר נגד. אני חושב שבסך הכל, מה שהיה שם זה מה שאנחנו עושים פה בקטן. מסתכלים אחד לשני בעיניים ואומרים, לך אדוני, אתה יכול לשרת בצבא כמונו, אתה יכול לשלם מיסים כמונו. כן, אנחנו נפגשים, כמו שאנחנו נפגשים כמו שני אזרחים במדינה, שרוצים, אני רוצה לפחות שוויון. ככה גם האזרחים האלה הגיעו לבני ברק וביקשו מהאנשים שהם מסתכלים עליהם בעיניים בגלל כל מה שקורה עכשיו עם הזה. אבל אתם רואים את כולנו. כל מיני שדים מתעוררים בחברה הישראלית, וזה אחד השדים. אתם רואים את כולנו בתור דמון, בתור ישות אחת. לא, לא דמון, בתור אנשים שאפשר לדבר איתם. ממש לא, לא, אתם לא רואים אותנו ככה. אתם רואים את, אתם חושבים שכל החרדים זה אותו דבר, אותו אירוע. איך אתה אומר? למה אתה אומר אתם? אני מדבר איתך, כמו שאני מדבר איתך. אבל אני בא לייצג, אני בא לומר את מה ש... הקהל הזה. אז אני בא לייצג את הקהל ההוא שאומר, אנחנו לא רואים בכם אתם, אנחנו רואים בכם אנשים שרוצים שתעשו בדיוק מה שאנחנו עושים. כן. אז קודם כל אנחנו לא נעשה מה שאתם עושים, כי אנחנו יש לנו את האמונות שלנו, יש לנו את הדרך חיים שלנו. אני לא מדבר על הצבא, כן? וגם בצבא אני חושב שיש נוכחות מאוד יפה של חרדים בצבא. 1900 כמה? לא, לא, ממש לא. יש הרבה יותר חרדים שנמצאים בצבא. אני שירתי בצהל, ואני... כל הכבוד. ועכשיו אני רוצה לומר לך, דווקא בגלל ששירתי בצהל, חייו של חייל חרדי מאוד מורכבים בצבא. מאוד מאוד קשה להיות חייל חרדי כמה בצבא. כמה שנים היית חייל חרדי בצבא? שירות מלא. יפה מאוד. עכשיו, בסדר, אני לא בא להתגאות. לא, אני, בסדר. אני מבין ואני קורא לחרדים שמתלבטים ללכת לצבא, תחשבו שוב, זה לא פשוט להיות חרדי בצבא. זה ממש לא פשוט. אוקיי, אמרנו, לא חייבים ללכת לצבא, אפשר לעשות שירות לאומי, אבל זה כבר עניין אחר. כן. העניין הבא. טוב, אני רוצה לדבר על תחושה ש... בוערת מאוד מהרגע שנתניהו הודיע על כך שהוא מקפיא את החקיקה, אולי קצת לפני, ומה שבעצם התברר, ושמענו את זה גם בקולו של חייל, שהוא לא טייס, הוא מכונאי בחיל האוויר. מה יהיה מכונאי הזה? כל המדינה עכשיו סביב מכונאי אחד בחיל האוויר, זה כאילו, מה אתם כולכם נתלים במכונאי הזה? כנראה שאותו מכונאי מבטא תחושה, של הרבה מכונאים אחרים, של כולנו. ואנחנו כולנו מכונאים, כולנו אותו מכונאי שמרגיש שאנחנו אזרחים סוג ב' במדינה הזאת. יש את האזרחים סוג א', יש את הפריבילגיים, יש את הסוויים, האלה שנמצא, האנשים היפים והנכונים שנמצאים בהטייסים בחיל האוויר, שנמצאים בתפקידים הנחשקים, נמצאים בדרגים הגבוהים, והם קובעים בסוף את הטון במדינה, גם תלך להצביע. קודם כל, מה רע בטייסים? טייסים הם... אין בעיה בטייסים, יש גם הרבה טייסים ימניים, אבל כשטייסים באים בשם זה שהם טייסים. אגב, להגיע לשם... אבל גם המכונאים בא בשם זה שהוא מכונאים. אני לא אוכל להגיע בחיים להיות טייס, בסדר? וגם אני אגיע לשם, זאת תהיה דרך מאוד קשה עבורי. ואילו אתה, או כל אדם אחר שנולד בשכונת צהלה, או במשתלה, או ב... נולדתי ביהוד. אוקיי. אדם שנולד בשכונות הנכונות, במקום הנכון, יהיה לו יותר קל להגיע לשם. מה שאני בא לומר זה שאנחנו יצאנו להצביע. בכל העולם, אנשים שנולדו למשפחות עשירות, קל להם יותר בחיים מאנשים שנולדו במשפחות בינוניות ומטה. זה לא איזה משהו אקסקלוסיבי לישראל. בסדר גמור, אבל מה שיפה, מה שקורה בישראל, מה שאקסקלוסיבי בישראל, אגב, זה שזה קורה בעולם, זה לא אומר שזה נכון. אבל מה שקורה בישראל זה שאני יכול לצאת להצביע במטרה שתהיה ממשלה מסוימת, שתקדם אג'נדה מסוימת שאני מאמין בה. אבל... עוד פעם האג'נדה, אבל בסדר, האג'נדה קודמה והחקיקה... אז זהו שהיא לא קודמה, היא נבלמה רק בגלל שכמה טייסים שהקול שלהם נספר בצורה הרבה יותר משמעותית מהקול שלי, הם הצליחו לגרום לכך שמסת חיי, מסת נפשי, האמונה, האג'נדה שבה אני מאמין, לא תיושם, רק בגלל שהם חושבים אחרת. רק בגלל שהם החליטו שזאת דיקטטורה. קודם כל, הייצוג שלכם בכנסת הרבה יותר גדול מהייצוג שלכם באופציה. אבל מסתבר שהכנסת... למה אתם כל הזמן פורמן? אנחנו בכנסת יותר מאשר באוכלוסייה? בוודאי, אתם משפיעים בכנסת ומשפיעים בחקיקה הרבה יותר ממה שה... כי אנחנו בקואליציה, כי אנחנו בממשלה. נכון, אז למה אתם כל הזמן בוכים? למה אתם כל הזמן מתקרבנים? כאילו, כמו חג הקורבן, במקום לחוגוג את פסח, אתם כאילו חוגגים את חג הקורבן. בגלל שיש כאן אליטה מסוימת שהיא למרות שהיא לא הרוב, למרות שהיא מיעוט שהולך ודועך, הולך ונעלם, היא מצליחה
פעם אחר פעם, לקבוע, לכפות עלינו את אורח חייהם, לכפות עלינו את האמונות שלהם, לעצור בעדינו מלקדם את מה שאנחנו... מי קפה עליך משהו? הנה, אתם. מי קפה עליך? עכשיו. פשוט מתנו או אפילו דחו את כל חקיקות הדיקטטורה שאף אחד לא הצביע בעדם בבחירות. זה הכל. זהו, שקודם כל כולנו הצבענו על הדברים האלה בדיוק בבחירות. אבל לא בעד דיקטטורה, זה משהו אחר. אתה החלטת שזו דיקטטורה. אני חושב שזו הדמוקרטיה. אנחנו חיים עכשיו בדיקטטורה. מה שקורה כאן 30 שנה, ואני הקראתי לך את מה שמני מאוטנר, פרופסור מאוטנר, שהוא שמאל מובהק. אומר בעצמו, הוא לא מתבייש בכך, אומר שהאליטה, אותה הגמוניה שראתה שהכוח שלה הפוליטי הולך ומדלדל, רק בגלל סיבות דמוגרפיות, ואגב אני חושב שכל המחאה הזאת לא הייתה על הדיקטטורה הסורקולד ועל הרפורמה הזאת, כל הדבר פה היה לאן פניה של ישראל מועדות. זה לא יאמין שגם שאתם באופוזיציה וגם שאתם בקואליציה, אתם כל הזמן מרגישים קורבן, כל הזמן אזרחים סוג ב', אנחנו מסכנים, אנחנו לא נותנים לנו. זה לא נכון, אנחנו לא אזרחים סוג ב'. ממש לא, אתם כרגע, אני מרגיש שאתם שולטים, שאתם תאבי כוח ותאבי ניצחון. יש לנו ממשלה. וכל מה שאתם רוצים זה להכניע וכל הזמן להוריד אותנו ופשוט לקבל זכויות יתר. ומי שיש פה פריבילגים, כן, אם יש כאן פריבילגים, זה אתם, לא הטייסים. למה אנחנו פריבילגים? כי אתם נותנים פחות ומקבלים יותר. אוקיי. אז קודם כל... זה המשמעות של פריבילגיה. אז קודם כל אתה מצייר את כל... אתה לוקח את כל המחנה במשהו... כן. אוקיי. אז, נכון. אז נכון. אם כך, גם אתם, כשהיה לכם את הממשלה עם מנסור עבאס, אז גם אתם נותנים פחות ומקבלים יותר. בכל אופן, אני רוצה רק לומר לגבי התחושה הזאת. כן. זאת תחושה שצריך להתייחס אליה בצורה רצינית, כי מה שקרה עד עכשיו זה שאף אחד מאיתנו לא התייחס ברצינות לתחושות אחד של השני. ואני מבין שיש תחושות, באמת יש פחד. וצריך להרגיע את הפחדים האלה מכל הכיוונים. נכון. ולהבין שלא תהיה פה לא דיקטטורה, לא יהיה פה... אוקיי. והכל יהיה בסדר. זה כולנו מקווים. ואנחנו סיימנו עוד פרק של יהודי ודמוקרטי. אתם מוזמנים להשאיר לנו תגובות באפליקציית הפודקאסט, לדרג אותנו כדי שנגיע לעוד קהלים, ואנחנו מאחלים מפה לכל היהודים והדמוקרטים. חג פסח שמח וכשר, שנצא מעבדות לחירות, גם אישית וגם לאומית. תודה, שניאור. פסח כשר ושמח.